שלום חברים, אנחנו שוב איתכם. אני וחברי דוד. דוד הנועל שלנו, כן? הפעם אנחנו ביערות נפתלי. הופה! טן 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 טן. זהו, נגמר. יערות נפתלי, יער עזוב. עכשיו שקט. יש מלא זוגות למעלה. אנחנו מתקדמים בסמטת האופן. זה קשה לנו. כבד לי. זה הקריה שלנו, קבלו איזה נוף. זה החרמון. עד שאנחנו נגיע לפסגה, ייקח לנו מלא זמן, אז נחזור עליכם, טוב? מכונית, אנחנו רוצים לצלם. מכונית, הצילו, ביי. חזרנו. תהיו בשקט, אני רוצה להגיד לכם פה משהו חשוב. עכשיו שקט. שושו. עכשיו יש פה מלא זוגות מזדיינים ברקע זה. אבל ממש הוא תוקר אותה בצד. אתם רוצים לראות הוכחות? אוקיי, תקבלו הוכחות. אני אראה לכם עכשיו קונדום. הנה. קונדום לאחר שימוש. דוד עוד אחד הוא מצא. איזה חוקר. חוקר הנועד. קונדום. זה מספיק, יאללה בוא. יש הוכחה? כן, יש הוכחה. שאתם מאמינים? אוי, לא, חברים. אתם רוצים עוד אחד? קבלו עוד אחד. לא צריך. דוד, זה מספיק. שתי קונדומים זה מספיק. אתם לא מאמינים, אנחנו רואים פה עכשיו. אנחנו רואים אותו מתנדנד. מסעית. עכשיו, בדרך כלל זה המקום הכי אידיאלי. הנה, עוד אחד. המקום הכי אידיאלי לכאן יחסי מין. מלאים. What the fuck? מה הולך פה? נשוב אליכם בהמשך, שנקבל עוד קצת מידע על המקום הזה. שלום. דוד, מה נסגר איתך? עכשיו פיל חווה סחף אותך יהיה. ילדון? עבר. מה זה? תחשים פה. תכף נגלה חברים. אנחנו מגלים פה משהו. זה המלצה. שקט, גם תפיש שלך. עצים שורפים. מה הולך פה? מה קורה? סלם. קצת חומר. טוב, גילו אותנו חברים. נשוב בהמשך להתראות. אנחנו פה שוב מבקרים אתכם, אבל הפעם במקום מאוד מיוחד. מקום שקרוי על שמו אלנתן. מצפה אלנתן. אלה עוברי אורח רוסים. אתם רואים אותם מריחים גרס. מגלגלים לא. אנחנו יורדים לאורך המצפה. זוכר שעשית כשהגיחה לי נפל. איך תעשו זה? אנחנו יורדים לאורך המצפה. תראו איזה נוף, איזה הר. בוא נשב. רגע, אנחנו יורדים לאורך המצפה. עכשיו אני אראה לכם את מה? שנייה רגע. הכתב שלנו דוד מצא פה מכתב אוהבים. לבד אני צועדת. מישהי כתבה שיר. שיר? כן, היא כתבה שיר. אל תקרא את זה. אבל... עכשיו אני הולך חזרה להראות לכם את הקריה שלנו. In the bottom of my ass. כמו שאתם רואים, המצפה הזה מאוד... דוד, אתה לא מאמין. עוד אחד. לא עוד אחד, גם פה? אתה לא מאמין, מה? תסתכלו. יואו, משהו זין פה. מה? לא את המקום הזה, אני לא מאמין. תראו, הקריה שלנו. זה קריית שמונה. זאת קריית שמונה. כמו שאתם רואים. הנה סובארו אברכים.
איפה המגרש? זה אצטדיון קריית שמונה של הפועל קריית שמונה. הנה זה האצטדיון. וזה המכולת של עומרי, חולה בנפש. זה המכולת השכונתית. איפה הבית שלנו? לא, זה אפשר איתו. טוב, זה מספיק. שלא ידעו. להתראות, עד הפעם הבאה.